אליאור, נו מה עם הקפה? אני מתייבשת כאן. אוה, תודה לאל, היו איזה טלפונים? אז ככה. התקשרו מלאישה, הם עושים הפקת אופנה נורא מושקעת על נשים שלות ומצליחניות. והם רוצים לצלם אותך עם עוד נשים מפורסמות ומבוגרות. איזה הרי. ומבוגרות. יפה, איזה רעיון יפה, נכון אליאור? כן, בטח. אני רוצה לראות התלהבות. מי עוד ברשימה חוץ ממני? אז מי עוד ברשימה הזאת של הבשלות והמצליחות חוץ ממני? בטח כל השמות הרגילים, קרן מור, מיקי חיימוביץ', יונית לוי, קלטי בול? זהו, שלא כל כך. יש לי כאן את הרשימה. זה יותר את, גילה אלמגור, אורנה פורט, רבקה מיכאלי, שולמית אלוני. תביאי את הרשימה הזאת. שולמית אלוני? אלי חושך, תצאי מפה. רק עוד דבר אחד, מי שנותן חסות לכל האירוע הזה זה אחוזת ראשונים ו... תצאי!